טוב, שלום לכולם. אנחנו בשיעור מודעות שבועית של פרשת שבוע, פרשת וירא. פרשת השבוע שלנו פרשה מאוד מאוד מיוחדת. מדברת לנו, מספרת לנו על אברהם אבינו, מספרת לנו על המהפכה שהייתה בסדום ועמורה, ועוד הרבה עניינים חשובים שבהם אנחנו רוצים ללמוד איך לעבוד את השם, איך לעשות את התיקון שלנו פה ולהגיע לדבקות בהשם. הפרשה מתחילה וכותבת לנו, פרק י"ח פסוק א', פרשת וירא, וירא אליו אדוני באלוני ממרא, כוונה לאברהם אבינו, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. מספרת לנו התורה הקדושה שלאברהם אבינו היה 10 ניסיונות. אחד מהניסיונות שהיו לו זה ניסיון של למול את עצמו, כך אומר הרמב״ם, שהיו 10 ניסיונות לאברהם אבינו. מביא את זה על המשנה במסכת אבות שאומרת שלאברהם אבינו היה 10 ניסיונות, והרמב״ם לשיטתו, יש עוד שיטות, הרמב״ם לשיטתו נוקט שה10 ניסיונות זה 10 ניסיונות שמופיעים בתורה, שמי לך לך, שהשם אמר לאברהם לך לך מארצך וכולי, ככה 10 ניסיונות, ואחד מהניסיונות זה ניסיון של ברית המילה, שאברהם צריך למול את עצמו בזקנותו, זה לא פשוט. ו... יש פה מספר שאלות שאפשר לשאול על הפרשה, אנחנו רוצים דרכם ללמוד ולהבין מה הפרשה, מה התורה רוצה מאיתנו, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו דרך התורה, והתורה באה ללמד אותנו איך לעבוד את השם. הרי התורה היא נצחית, כי אנחנו יודעים שכולנו יודעים שהתורה היא תורת אמת, כולנו מאמינים בזה שהתורה היא תורת אמת, ואמת זה משהו שהוא נצחי, זה משהו שהוא מעבר לזמן ומקום, כמו שכתוב, אמת לעד תיקון, אמת זה משהו שהוא נצחי, זה לא משהו שתלוי בזמן, זה לא משהו שתלוי במקום ובמעשים חיצוניים כאלה ואחרים. אז אם התורה היא תורת אמת, ואמת זה משהו שהוא נצחי, בוודאי שהתורה מדברת לא על איזה שהם סיפורים שקרו פעם, אלא התורה באה דרך אותם סיפורים, דרך אותם לבושים, שזה לבושים של התורה, באה ללמוד לנו את עיקר התורה, שזה נשמת הדאורייתא, זה הנשמה של התורה, שזה הסוד שבתורה, זה הפנימיות של התורה. כדי להבין איך אנחנו, נשמות ישראל, צריכים לעשות את התיקון, צריכים להגיע לדבקות בהשם, דרך ההדרכה, דרך הוראת הדרך הזאת, שנקראת התורה, שהיא מקשרת בין העליונים לתחתונים, בינינו לבין בורא עולם, בינינו לבין הכלל. ולכן אנחנו רוצים להבין כל דבר, בסופו של דבר, בשורה התחתונה, איך זה קשור אלינו, לעבודת השם שלנו, ומה התורה רוצה ללמד אותנו, להדריך אותנו בעבודת השם. אז התורה, וכמובן שהתורה, שכל מילה שכתובה בתורה היא מדויקת, ואין פה שום מילים מיותרות, עד כדי כך שלומדים תילי תילים של הלכות מתגין ומכל קוץ וקוץ. ואם התורה אומרת, וירא אליו השם באלוני ממרא, לאברהם אבינו, השם נגלה לאברהם אבינו באלוני ממרא, רוצים להבין שאלה ראשונה, למה דווקא באלוני ממרא? מה הרעיון של אלוני ממרא? למה התורה מדגישה את זה שהשם נגלה לאברהם באלוני ממרא? זה דבר ראשון. דבר שני, התורה ממשיכה ואומרת, וישא עיניו וירא והנה 3 אנשים ניצבים עליו. וירא רוצה לקראתם מפתח האוהל וישתחו ארצה. ויאמר, אדוני, אם מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדך, וכולי. וידוע, כמו שהגמרא אומרת, שמכאן אנחנו לומדים, שגדולה הכנסת אורחים מהקבלת פני שכינה. זאת אומרת, השם נגלה לאברהם, אחרי שהוא עשה ברית מילה, ביום השלישי, שזה היום שהכי כואב, השם נגלה אליו, כתוב פה שעשה מצוות ביקור חולים, בא לבקר את החולה וירא אליו, יום שלישי למילתו, ככה מביא את זה רש"י את המדרש. והשם נגלה לאברהם אבינו, אחרי שעשה ברית מילה, הגיע לדרגה כזאת עליונה, ופתאום אברהם אבינו רואה שלושה אורחים, 3 אנשים ניצבים עליו, כביכול עוזב את השם, ורץ לקראתם לכם מצוות הכנסת אורחים. מכאן אומרת הגמרא, גדולה הכנסת אורחים מהקבלת פני שכינה. זאת אומרת, הכנסת אורחים יותר גדולה מהקבלת פני שכינה, מאותה התגלות, מאותו קשר פנימי שהיה לאברהם עם השם. איך יכול להיות? איך יכול להיות הרי אנחנו יודעים שהתכלית היא, בסופו של דבר, להגיע לדבקות בהשם. התכלית היא הקבלת פני שכינה. התכלית היא להידבק באינסוף, שזה השכינה. בכלל ישראל, שדרכו נדבקים בהשם, איך יכול להיות שגדולה הכנסת אורחים יותר מהגבלת פני שכינה? ועוד שאנחנו יודעים שבעל הסולם אומר במאמר מצווה אחת, מביא שם שכל המצוות אדם לחברו, אם הוא לא עושה אותם עם כוונה,
אם לא עושה אותם מתוך איזשהו רצון פנימי, השתוקעות, שמתוך אותה מצווה, מתוך אותו מעשה של אהבת הזולת, של ואהבת לך כמוך, אם הוא לא עושה את זה כדי להידמות להשם, כדי להידבק בהשם, הוא אומר, ודאי שלא עשה כלום. זה לא כמו תפילין. תפילין, בן אדם מניח תפילין, גם לא כיוון כלום. עצם זה שהוא עושה את אותו, את אותו, את אותו מצווה שבן אדם למקום, אז זה כבר דבר גדול ועצום, יש פה איזשהו כוונה שאדם לא סתם מניח תפילין. בוודאי שהוא התכוון פה אפילו בשביל לעשות איזשהו מצווה, איזשהו קשר להשם, כי בלעם סתם נורמלי לא מניח תפילין, איזשהו חוט שחור, רצועה שחורה על היד. אבל כשאדם עוזר לזקן לחצות את הכביש, או מטפל בילדים שלו, או נותן הלוואה לחבר, אנחנו רואים הרבה אנשים שהם לא קשורים לתורה ומצווה, לא קשורים לדת בכלל שעושים את זה, מתוך איזושהי רחמנות, מתוך איזשהו רצון טוב לעזור למישהו אחר. אז איך יכול להיות שדווקא הכנסת אורחים גדולה מהגבלת נס שכינה? ועוד שכתוב בתיקוני הזוהר, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אומר בדיוק הפוך. אומר בדיוק הפוך שדווקא הגבלת נס שכינה יותר גדולה מהכנסת אורחים. אז איך הדברים מסתדרים? אז שאלנו שאלה ראשונה, קודם כל להבין מה קורה פה, למה התורה מדגישה באלוני ממרא. יש פה איזשהו מדרש מאוד מאוד יפה, שגם אותו אנחנו רוצים להבין. ודבר שני, להבין את המושג הזה, מה הכוונה שהגמרא אומרת גדולה הכנסת אורחים מהקבלת פני השכינה. דבר נוסף שאנחנו רוצים להבין קצת, איך כל הרעיון הזה גם מתקשר לסיפור שהיה עם לוט ובנותיו. שמה היה שם הסיפור? לא, אותם שני מלאכים שבאו בשליחות להציל את לוט מסדום, הצילו אותו ואת אשתו, אומר המדרש שקראו לה עידית, שנבחר רק לנציב של מלאך, ואת שני בנותיו. היו שתי בנות שנשארו, אומר המדרש, היו שתי בנות שנשארו בסדום, שהן היו נשואות, ושתי בנות שהן היו ארוסות, שעכשיו התארסו, דווקא הם, אותם המלאכים הצליחו להציל וגם את לוט, והם ברחו וראו את כל אותם ערים סדום ואותם ערים מסביב נחרבות, נתחבו באיזושהי מערה, והיו בטוחים שזהו, הגיע סוף העולם, ואז עשו את אותו מעשה. ואותם בנות בעצם הביאו שני ילדים, שזה מואב ואמון, מלוט. רצו להמשיך כביכול את הקיום של העולם. אנחנו יודעים שזה, אומר הזוהר הקדוש, שזה בעצם שתי קליפות שקיימות, שזה אמון ומואב. איך כל הסיפור הזה מתקשר גם לעניין שלנו, אנחנו רוצים לראות את זה היום. אז כדי להבין קצת יותר, אנחנו רוצים קודם כל להבין, להתחיל מהמדרש ש מביא אותו גם הזוהר הקדוש מפרשת וירא והסולם אותיות י"ז וי"ח, שואל הזוהר הקדוש, למה בלוני ממרא ולא במקום אחר? מה הרעיון הזה שדווקא בלוני ממרא שם היה את ההתגלות לאברהם אבינו? אז אומר הזוהר הקדוש משיב, אלא משום שממרא נתן לו עצה על ברית מילה שלו. כי בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם שימול את עצמו, הלך אברהם להיוועץ עם חבריו. אז הקדוש ברוך הוא ציווה את אברהם לעשות ברית מילה. והוא הלך להתייעץ עם חבריו, עם הנר, אשכול וממרא. הנר אמר לו, תשמע, אתה כבר יותר מ-90 שנה, אתה מצייר את עצמך. אל תעשה ברית מילה, מה פתאום? זה לא הגיוני. הלך לאשכול, אשכול גם אמר לו, מה פתאום, אל תעשה ברית מילה. ממרא, אחר כך הוא הלך להיוועץ עם ממרא, חברו, אמר לו, זכור את היום ששליחו הכסדים אותך בכבשן האש, והיה רעב בעולם, כמו שכתוב, היה רעב בארץ, וירד אברהם מצרימה, והיו מלאכים שנלחנת איתם, ושגם היה אחד מהניסיונות של אברהם, והקדוש ברוך הוא הציל אותך מכולם, ואיש לא יכול לעשות לך רעה, קום, עשה מצוות ריבונך. אמר לו הקדוש ברוך הוא לממרא, ממרא, אתה נתת לו עצה על המילה? חייך, איני מתגלה עליו, אלא בהיכל שלך ודרך שכתוב, באלוני ממרא. זאת אומרת, אומר המדרש שהתורה רצה להדגיש לנו פה, שאברהם הלך בעצת ממרא. וגם על זה לא מובן. מה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מצוות אברהם לעשות ברית מילה? אתה הולך להתייעץ עם חברים שלך, אם לעשות או לא לעשות. איפה אברהם אבינו? הוא האב שלנו, אב המון גויים, ממנו התחילה כל היהדות, הוא נקרא איש האמונה, הוא נקרא שכל כולו חסד ואמונה ועירת הרוממות. איך יכול להיות שהוא הולך מתייעץ עם אותם חברים? האם לעשות את הברית? לא לעשות את הברית? הייתה לו איזה אב האמינה אולי לא לעשות את הברית?
לא מובן המדרש הזה. אז קצת להבין את הרעיון הזה יותר לעומק, מסביר ככה, אז מסביר הרב מורנו ורבנו, הרב אדם סיני שליטה, בספרו התורה אדם ומה שביניהם, שבעצם אברהם אבינו, הכל מדובר בגוף אחד, ככה אומר בעל הסולם, שרוצים ללמוד משהו ברוחניות, צריך ללמוד את זה מעבר לזמן ומקום, ובגוף אחד. התורה לא באה לספר לנו איזה שהם סיפורים, על איזה שהם פרסונות, או על איזושהי היסטוריה שהייתה בעבר. התורה באה להדגיש לנו הנשמה של התורה, נשמת התורה, פנימיות התורה, באה ללמד אותנו, בתוך אותם לבושים, איזושהי עבודה, איזשהו תיקון שאדם צריך לעשות, איזושהי הדרכה, איך להידבק בהשם. והתורה מלמד אותנו על הנפש שלנו, שקיים בתוכנו כל אותם שלושה כוחות, שנקראים ענר, אשכול וממרה. ענר זה מלשון נער, זה גימטרי השח, שזה אותם שח ניצוצין, שכמו שלמדים בתלמוד עשר ספירות בחלק זין, אותם שח ניצוצין שנפלו בשבירת הכלים לקליפות, ולא נעריך כאן על כל החישוב, שיש 8 מלכים, כפול 4 בחינות, חסד גבורת תפארת מלכות, וכל אחד, ויש כפול 10 ספירות, יוצא סך הכל 320, שזה גימטרי השח, שזה ענר, שהוא דווקא מציין איזשהו צד של קליפה שיש באדם, איזשהו, שזה נקרא בבחינת מוחה, שדווקא אדם צריך להתגבר על אותה בחינה, אותה קליפה שהיא בבחינת מוחה, שזה איזשהו צד שבאדם שאומר לו, תשמע, לעשות עכשיו ברית מילה, מה זה ברית? ברית זה עניין של מחויבות, איזשהו התחייבות שאדם רוצה, התחייבות ואנחנו מדברים על אברהם אבינו, שמי זה אברהם אבינו שבתוכנו? אותו צד שבתוכנו שנקרא אברהם אבינו, שהוא האמונה הראשונה, הוא ההתחלה של היהדות. בלעדיו אין יהדות, אין קיום לעולם, אין קיום ליהודי, בתור יהודי, בלי אברהם אבינו. מי זה אברהם אבינו? שאנחנו רוצים לפעול לצד אברהם אבינו שבתוכנו, זה אומר שאנחנו צריכים לפעול בהתבטלות גמורה להשם יתברך, באמונה, ובעיקר בית האמונות, אמונה ראשונה, שיש בורא לעולם, שהוא הטוב המוחלט, שהוא אוהב אותנו אהבה עצומה, והוא כל כולו רק רוצה להטיב לנו, והוא כל כולו משפיע עלינו את אהבתו, ורוצה את טובתנו, ואנחנו צריכים להתבטל אליו, ולהיות כפופים אליו, ולעשות את רצונו למעלה מהדעת, כן מבינים, לא מבינים, נראה לנו, לא נראה לנו, קשה לנו, נוח לנו, אנחנו צריכים לעשות את רצונו, ולהגיע לדבקות בהשם, גם אנחנו לא מבינים, ודווקא הנר, שהוא מייצג דווקא את אותה קליפה, את אותה הבחינה של מוחה, שבא מצד הראש, שהוא בא ואומר, מה אתה יותר מ-90 שנה, מה אתה תצייר את עצמך, הרי התורה היא תורת חיים, והתורה היא באה, כתוב שכל, שהתורה היא וחי בהם, כן? מה זה וחי בהם? התורה לא נותנת לאדם הוראות כדי לפגוע בעצמו. איך יכול להיות שהתורה אומרת לך לחתוך את עצמך בגיל כזה? מדי שהשם מתכוון אולי למשהו אחר, אולי הוא התכוון לפעול שתפעל את זה בפנימיות, תגיע לאיזושהי ברית, איזושהי מחויבות פנימית, אבל לא לעשות איזשהו מעשה, משהו שיצייר אותך, או לפעול מתוך איזושהי התחייבות, תעשה את זה מתוך איזשהו היגיון, לא, הבורא לא רוצה שתעשה איזה משהו בלי, לא מתוך בחירה, לא מתוך היגיון פנימי. זה הצד הזה שבתוכן שנקרא הנר, שהוא אומר, תפעל מתוך היגיון, תבין מה שאתה עושה. הרבה פעמים אנשים שחוזרים בתשובה, הם אומרים, אני לא מניח תפילה, אני רוצה קודם כל להבין, להיות מחובר למה שאני רוצה, להבין את ההיגיון שיש בזה. ואז אני אפעל את הדברים, אני באמת רוצה לעשות, אבל רוצה להבין את ההיגיון, לא לעשות ככה כמו טוקי. מה? והוא בא ואומר לו, אני תסתכל כמה אנשים עושים מעשים, כמו בורים ועמי הארצות, מניחים תפילים, מתפעלים 3 תפילות ביום, מקפידים לא לאכול דגים עם בשר, כי חמיר הסכנת מאיסורה, ואם אני אוכל דגים עם בשר, אני לא נקט את הידיים, עכשיו משהו, אני יכול להיחנק, למרות שעכשיו הוא אוכל פילה סלומון, בכלל בלי שום עצמות, לא, הוא מפחד שהוא ייחנק. מה? הוא אומר לך, מה זה השטויות האלה? אתה יפעל מתוך היגיון. איפה ההיגיון שלך? לעשות ברית מילה? זה אולי היה שייך לפעם. אבל מה אתה צריך, מילא תעשה כעקוע, אני יודע, אבל מה, למה לעשות ברית מילה? ועוד לצייר את עצמך בגיל כזה? בטח שהתורה לא רוצה דבר כזה. אחר כך, הוא הלך להתייעץ עם אשכול. מה כוונה הלך להתייעץ? בתוכנו יש כזה קול פנימי שמתעורר, כשאנחנו רוצים לפעול מתוך התחייבות. אדם רוצה לקחת התחייבות, לקבוע עכשיו איזשהו מסגרת של לימוד. הוא רוצה להתחייב לנישואין. הנה, שמעתי סיפור, סיפר איזשהו רב, היה איזה זוג,
היו חברים, זוג לא דתי, היו חברים 13 שנה. מה זה זוג יונים? בילו, צחקו, סמכו. אחרי 13 שנים שהיו חיים ביחד, אמרו, יאללה, אנחנו רוצים להתחתן. הזמינו את הרב הזה לבית שלהם לחתן אותם. עשה חופה בבית שלהם בחצר, אחרי 13 שנה שהם כבר ביחד, חיתן אותם, הוא מספר אחרי שבועיים, מתקשרים, אנחנו רוצים להתגרש. זה פלא פלאים, שאדם לוקח איזושהי מחויבות, הוא עושה ברית, כמו אברהם אבינו שעשה את אותה ברית, ברית של אמונה, אדם רוצה להתחיל לפעול, אומר, מהיום אני לא רוצה לקבל יותר לעצמי. אני רוצה להיות משפיע, אני רוצה לפעול מתוך אמונה. כל מה שקורה לי, אני מאמין שהכל לטובה. הכל מת השם. כל מה שקורה לי, אני יודע שזה מגיע מת השם. גם עבור לי את הארנק, אני יודע שהשם עכשיו מדבר אליי, רוצה שאני אעשה פה איזשהו תיקון, שאני אתקרב אליו יותר, הכל לטובה. קרה לי איזשהו משהו, הבן שלי עכשיו, הבת שלי עכשיו חס ושלום חולה, אני יודע שהכל מת השם. אדם לא אומר מתי שמתחשק, הוא רוצה, פועל מתוך איזושהי מחויבות, לוקח לעצמו איזשהו ברית, לוקח מסגרת של לימוד, היום אני קם בלילה ללמוד תורה. מיום אני מתחיל סדר, כל יום אני לומד דף יומי. ברגע שאדם לוקח לעצמו איזשהו ברית, איזשהו נאמנות, איזשהו התחייבות פנימית, ולא משנה למה, בעבודת השם, פתאום הוא רואה שמתעוררים בתוכו אותם קולות פנימיים, אותם חברים שהוא מאוד מחובר אליהם, מאוד מאוחד איתם, שהם ענר, אשכול ובעזרת השם גם ממרא. אז מי זה ענר אמרנו? נסכם. זה איזשהו רצון שמגיע מהקליפה, מהתת מודע של האדם, שאומר לו, איזשהו קול פנימי שאומר לו, אם אתה מבין, תפעל את זה. תנסה להבין, תנסה לראות, גם שאתה אומר הכל לטובה, לפחות תנסה לחכות לראות איך הכל יסתדר לטובה. אל תקבל את זה כאיזשהו אמונה למעלה מהדעת, בלי לרצות להבין, בלי לקבל איזשהו היגיון. גם אדם שהתחייב פתאום אומר, אני מאמין באמונה שלמה, שכל מה שקורה לי הכל מת השם ידבר, הכל לטובה. אני בכלל, פתאום יתור בו שהכל, כן, הכל לטובה, אבל בטוח, בוא תנסה תחכה, כדי שתראה איפה, מה יצא לך מזה, איפה הרווחת, איך הכל יסתדר בסוף לטובה. לא, אדם צריך לפעול למעלה מהדעת, בלי רצות שזה גם יסתדר, לא יסתדר, אני מאמין בית השם, גם אני לא מבין איך. אז זה צד אחד שיתעורר באברהם, יתעורר בנו, שאנחנו רוצים לפעול איזשהו, את הברית, ברית של אמונה, ברית של, של, של חסד, של השפעה, איזשהו מחויבות, יותר לתת מעצמי לטובת הזולת, איזושהי מחויבות פנימית להאמין בקשר עם השם. אז מתעורר הנר, אחר כך מתעורר אשכול. אשכול אומר, רגע, בוא תעשה שיקול דעת, מה אתה עושה עכשיו ברית, לוקח איזושהי מחויבות על עצמך, מחויבות של חסד, מה יוצא לך מזה? בסוף הדבר ייתן לך איזושהי הרגשה טובה, ייתן לך איזושהי תועלת, איזושהי חיות, לפחות שכר בעולם הבא, לפחות איזשהו הרגשה של שלווה, איזשהו תענוג, לפחות תענוג של קדושה, ושיצא משהו, תקבל איזשהו שכר, משהו. הכל הזה מתעורר בתוכנו, שאנחנו לוקחים ברית. ואז אברהם אבינו מתעורר בעוד איזשהו קול, שהוא מגיע מהנשמה שנקרא ממרא, שממרא זה מלשון יראת הרוממות, שדווקא הוא הפוך מזקן ממרא. זקן ממרא בא להמרות את נגד התורה, הלכת בעבודה זרה. אבל אותו ממרא דווקא בא להמרות את אותם קולות פנימיים, את אותם קליפות, שהם כנגד הגאווה והאנוכיות, כנגד הגאווה שבא לפעול הפוך מהאמונה, כנגד האנוכיות שבא לפעול הפוך מהרצון הזה להשפיע, בלי לקבל תמורה אישית. הוא אומר לו, מה זאת אומרת? השם ציווה אותך, תפעל. למה? ככה, אשרם שככה לו, באמונה, זה רצון השם, תפעל, בלי יותר מדי סיפורים, בלי יותר מדי משחקים, בלי יותר מדי רצונות ולרצות איזושהי תוצאה חיצונית של היגיון, של איזושהי תועלת אישית. אברהם אבינו מקשיב לממרא. אברהם אבינו מחליט לפעול בירת הרוממות, הוא איש של אמונה, זה אותו צד שבתוכנו, ובעזרת השם, שהשם ייתן לנו את הכוח הזה, במקומות האלה של ניסיונות, של אותם 10 ניסיונות שאברהם אבינו שעוברות על כל אחד ואחד מאיתנו, מעשה אבות סימן לבנים, שזה קיים בתוכנו, שאנחנו עוברים את הניסיונות האלה כל אחד ואחד מאיתנו, ודווקא שולחים איזושהי מחויבות, איזשהו ברית, איזשהו התחייבות למשהו מסוים, צריך לפעול את הברית הזאת למעלה מהדעת, למעלה מההיגיון, למעלה מהרצון לאיזושהי הרגשה טובה,
להקשיב לממרא ולפעול ככה, להמרות את פי הקליפות האלה שקיים בתוכנו, וללכת למעלה מהדעת, לפעול את אותה ברית, מתוך איזושהי נאמנות פנימית, נאמנות נפשית, כדי לעשות את רצון השם. מתוך נאמנות נפשית, לאמונה הראשונה שאומרת שהשם הוא טוב ומטיב, ואני צריך לעשות את רצונו להיות כפוף לו, למעלה מהדעת. ובעזרת השם, גם להגיע לאהבה, לאהבת אמת, עם הזולת, עם השם יתברך. אז זה הדבר הראשון. לכן, באלוני ממרא. למה באלוני ממרא אומר הזוהר הקדוש, אלוני זה נשון איזושהי מידה של תוקף, כמו איזושהי תקיפות, איזושהי גבורה, שאברהם, בא לציין שאברהם אבינו, בגבורה גדולה מאוד, שמר על הברית, והזוהר הקדוש מלא וכמעט, כמעט בכל פרשה, בכל מקום, אתה לא הופך שלושה דפים, אתה מוצא עניין של כמה חשוב לשמור על הברית הזאת, על הברית, על הקשר, על אותה נאמנות נפשית פנימית, שצריכה להיות לנו עם השם יתברך, שאנחנו לוקחים דווקא, ודווקא שלוקחים מחויבות. למה אברהם אבינו הולך בכלל להתעץ עם אותם, חברים? אומר הרבש, בברכת שלום על התורה, אומר דווקא אברהם אבינו שמתעוררים באותם, רצונות, הוא בא ומקשיב. הוא לא מתחמק עם אותם אהבים פנימיים שמתעוררים בתוכו. הוא לא אומר, לא, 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 לא. עזוב אותי, הוא דווקא מקשיב, הוא מודע לאותם רצונות שקיימים בתוכו לענר ולשקול, אבל הוא אומר להם, אוקיי, אני מבין שאתם רוצים, אני מבין שיש פה איזושהי כוונה פנימית חיובית, יש פה איזושהי תועלת בזה שהקליפה עכשיו עולה מתת מודע שלי, והיא רוצה שאני אפעל מתוך היגיון, והיא רוצה שאני אפעל מתוך מקום של הרגשה טובה, אבל ואני צריך לפעול, אני צריך שיהיה לי היגיון מאוד מאוד ברור, אבל היגיון אמוני. אני צריך שיהיה לי הרגשה טובה, אבל לא כסיבה. אני צריך את זה, אני צריך את ההיגיון ואת ההרגשה הטובה ואת השמחה ואת התענוג שיש בזה, אבל הכל במסגרת של אמונה למעלה מהדעת. אני לא פועל את זה כי אני מבין או רק כי אני מבין, אני לא פועל את זה רק שאני יש לי הרגשה טובה. אני רוצה שיהיה לי היגיון, אבל היגיון אמוני. אני רוצה שיהיה לי הרגשה, אפילו לא רק הרגשה טובה, אפס שמחה. תענוג עצום. אבל הכל במסגרת של למעלה מהדעת. קודם כל, אני שומר על הברית. אחרי זה, בעזרת השם, אני אגיע גם לאירה, ולאמונה, ולאהבה, ולתענוג מהקשר עם השם. אבל קודם כל, ברית. בלי ברית, הכל מתפרק. ולכן, קודם כל, הוא פועל מתוך ברית. וזה אברהם אבינו. אז לכן, הוא קשור לאותם קולות פנימיים, אבל מחליט לפעול מתוך ממרא, ואומר להם, תודה רבה, שמעתי אתכם, אני דיין, שמעתי את הצדדים, אבל קודם כל אני הולך למעלה מהדעת, שומר על הברית, ואחרי זה בעזרת השם אני אחזור אליכם, נשתמש בכם לטובת הקדושה. אז זה דבר ראשון, שדיברנו על הרעיון, למה דווקא באלוני ממרא, ומה זה בא לציין שאברהם אבינו, שהשם מתגלה לאברהם באלוני ממרא, למה דווקא במקום של ממרא, שהוא היה אחד מהצדדים, חבר של אברהם, דיברנו על זה. ובעזרת השם שהשם ייתן לנו את הכוח באמת להקשיב לממרא. דווקא במקומות האלה שלוקחים את הברית, דווקא במקומות האלה שאחרי שאדם לקח לעצמו ברית, החליט להסיר את האורלה, החליט להסיר, להתחיל לפעול בהשפעה באמת, השפעה תאורה, בלי לקבל לעצמו. החליט לפעול, וזה בא לביטוי בכל דבר, שאדם החליט לפעול איזושהי מטרה מסוימת. אדם רוצה לחזק את הזוגיות שלו, אדם רוצה עכשיו אומר, אני לקחתי על עצמי, כל יום מספר 5 דקות לילדים, איזשהו סיפור תורני, איזשהו סיפור ככה, סיפורי צדיקים. אני לוקחתי על עצמי כל יום לעשות את זה 5 דקות. דווקא שהוא לוקח עצמו את זה באמת, מתוך איזושהי התחייבות, והוא אפילו אמר את זה לילדים, מתעוררים בתוכו, אפילו בדברים יותר פשוטים, יותר קטנים, זה קורה. ודווקא אז אדם צריך לפעול למעלה מהדעת, לשמור על המסגרת הזאת, לשמור על הברית, לשמור על איזושהי נאמנות נפשית, ולשמוע בכל ממרא, ולא בכל לצאת הקליפות. שאלה שנייה ששאלנו, דיברנו על זה שבעצם השם מתגלה לאברהם אבינו, הוא עשה ברית מילה, הסיר את האורלה, גילה, עשה פריה, גילה את הצד הנשמה שבו, ועשה את זה במסירות נפש גדולה, וביום השלישי, שזה היום הכי כואב, הכי קשה, מתגלה לו השם, אומר לו, השם עד עכשיו, היו באים אליך אורחים ושבים, היו הרעלים, עכשיו אני מתגלה אליך. ואברהם אבינו פתאום עוצר, אומר הקדוש ברוך הוא, כביכול, תודה רבה, אני אחרי יש לי פה מצוות הכנסת אורחים, עוזב הקבלת פני שכינה, מכניס אורחים, איך יכול להיות? וגם אמרנו שראינו בתיקוני זוהר, אומר רשב"י בדיוק הפוך, שלמרות שכתוב בגמרא שגדולה הכנסת אורחים מהקבלת פני שכינה, בתיקוני זוהר כתוב הפוך, וגם איך זה יכול להיות, זה לא יש לנו הגיוני. אז אומר בעל הסולם, אומר הרב קוק,
גדולה הכנסת אורחים מהקבלת פני שכינה. מהקבלה, הכוונה, מתוך הקבלת פני שכינה. וכדי להבין את הרעיון הזה, יש איזשהו קטע מאוד יפה שמביא הרב קוק בעין היה, במסכת שבת, שמתוך זה אולי אפשר להבין קצת יותר מה שאומר בעל הסולם, שגדולה הכנסת אורחים מהקבלה, מתוך הקבלת פני שכינה. אז מביא הרב קוק בעין היה, מביא גמרא שכתובה במסכת שבת, סיפור, כתוב ככה, רבי ירמיה, אב היה תבקמה דרבי זרע, ואבו אסקה בשמעתה, זאת אומרת רבי ירמיה, היה יושב לפני רבי זרע, והיו לומדים, לומדים תורה ביחד, עוסקים בתורה. נגע לצלויי, ואבא כמסרב רבי ירמיה. פתאום רבי ירמיה קולט בשעון, אומר, וואי, הוא מדובר זמן מנחה, נעמד, עצר את הלימוד תורה, נעמד, הפסיק, ורצה לקום לדח להתפלל. מה זאת אומרת, איך אפשר עכשיו להמשיך ללמוד תורה? מה אתה עובר זמן מנחה? בקיצור, רבי זרע, קר אליה רבי זרע, רבי זרע אמר לו, רגע, מה אתה הולך להתפלל? חכה, מה אתה ככה מפסיק את הלימוד? אומר לו, כתוב, במשלי, אומר שלמה המלך, עליו השלום, חכם מכל אדם, מסיר אוזנו משמוע תורה, גם תפילתו תועבה. מה, אתה, ככה אתה עוצר את הלימוד תורה? הולך להתפלל, מסיר אוזנו משמוע תורה, אתה מפסיק את הלימוד, גם תפילתו, גם אתה הולך עכשיו להתפלל להשם, תפילתו תועבה, תלמוד תורה כנגד כולם. ככה במובן הפשוט. שואל הרב הוק, בן היה, איך יכול להיות? מה זאת אומרת? עכשיו מגיע הזמן תפילה, מה רוצה רבי זרע? שהוא לא יתפלל. בסדר, תלמוד תורה כנגד כולם, ויש גם זמן תפילה, אם נגיד תלמוד תורה כנגד כולם, אז לא נעשה שום מצוות. איפה ביקור חולים, הכנסת אורחים, איפה לצאת לעבוד, איפה לעזור לאישה, לחנך את הילדים, מה? אם אתה מבטל את כל המצוות, מה זאת אומרת? מה הוא רוצה ממנו, מרבי ירמיה? אז אומר הרב קוק, זכר צדיק קדוש לברכה, אומר, יש פה יסוד מאוד מאוד חשוב בעבודת השם. אומר, אנשים חושבים, יש כל מיני רצונות, שהם רצונות גשמיים לאדם, רצונות חומריים, רוצה לאכול, רוצה לשתות, רוצה להרוויח כסף, רוצה להתענג בדבר כזה או אחר, רוצה לעשות ספורט, רוצה לשבת עם אשתו קצת לדבר, רוצה לצאת עם חברים, כל מיני דברים, כל מיני רצונות גשמיים שקיימים באדם. תאוות כאלה ואחרות, כבוד, כל דבר. אומר, אנשים חושבים, במיוחד אנשים שהם לא לומדים דרך של פנימיות התורה, שזה, אני מבין שהם רצונות פסולים, הם רצונות לא טובים מצד עצמם, רצונות גופניים, הם רצונות שמרחיקים אותנו מהשם, הם רצונות שהם לא בדרך התורה. ולכן, כשאני רוצה, כן, אני לא רוצה לבטל את הרצון, כי אנחנו לא נמצאים בתורות המזרח, אנחנו הולכים בדרך היהדות, והיהדות אומרת, הולכת בדרך של קו אמצעי, שאני כן צריך להשתמש בגוף שלי, ברצונות הגופניים, בהשתוקקויות שיש לי, ברצון שלי לאכול, ברצון שלי לחנך את הילדים, ברצון שלי להצליח בדברים כאלה ואחרים, ולהגיע לכל מיני מטרות. אני צריך לפעול, לרצות את זה, צריך לפעול את החשקים ואת ההשתוקקויות שלי, אבל במסגרת של התורה. אבל במסגרת של קו אמצעי, במסגרת שאני עושה את זה לשם שמיים, שאני עושה את זה כדי לטובת הכלל, אני עושה את זה כדי לעשות נחת רוח להשם, אני עושה את זה במסגרת של קדושה, מתוך זה שאני ממליך את המלך עליי, כמו שעשינו בראש השנה. זה מובן לאנשים. אבל האנשים שלא הולכים בדרך של פנימיות, ופה בעל הסולם, עשה פה חיתוך מאוד מאוד ברור. בא בעל הסולם, זה חצדי לקרוש לברכה, ועשה חיתוך, ועשה הבדלה מאוד מאוד ברורה. מה זה קדושה, ומה זה תומה. החילוק הוא לא בחומר, החילוק הוא לא במעשה. המעשה יכול להיות כזה, כמובן יש כאלה סוג של לבושים, של מעשים, שהם לגמרי יצאו מדרך של קדושה, שהם נקראים שזה דבר שהוא אסור, כמו שאומר בעל התניא, הניצוץ שמה הוא אסור, אי אפשר בכלל להוציא את הניצוץ, אי אפשר בכלל לעשות את אותו מעשה, ולהגיע פה לאיזושהי כוונה פנימית עמוקה, לאיזשהו קשר של יחד, קשר של אהבה, קשר של אהבת הזולת, קשר של אהבת השם, זה בלבוש כזה של לאכול חזיר, של לדבר לשון הרע, של לגנוב, שכל מצוות לא תעשה, זה לגמרי, אתה לא יכול לתקן את אותו, להשתמש באותו מעשה, כדי לגרות את עצמך לאיזשהו תמורה פנימית, שתוביל אותך לאהבת השם, תוביל אותך לאהבת הזולת. זה יצא לגמרי מחוץ למשחק.
אבל אומר בעל הסולם, זה לא מספיק. יש שלא לשמה ויש לשמה. כל מעשה שאתה עושה, אם אתה לא תכוון בו לשם שמיים, לרצות את התוצאה מחוץ לעצמך, בכלל, לעשות נחת רוח להשם, באיזשהו משהו שהוא לא איזושהי תמורה אישית, איזשהו אינטרס אישי שיוצא לי מזה, עדיין זה בגדר התומה. אומר הרצון לקבל, על מנת לקבל, זה נקרא קליפה, זה נקרא תומה, זה נקרא קליפת עשיו. גם הרצון להשפיע על מנת לקבל, גם שאתה עוזר לחבר שלך, עזרת לו לעבור דירה, ועשית חסד עם הדוד, הלוות לו כסף, ושלחת את הילדים שלך לתלמוד תורה, אם אתה לא עושה את זה עם כוונה פנימית, אתה מתרחק מהשם. זה לא שחור ולבן, יש פה איזשהו משהו אוטומטי שהנפש מתפעלת ממנו, והוא כן משאיר אותך בקדושה, אבל עדיין זה בדרגה מאוד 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 נמוכה, כמו נגיד אם יש 100 מדרגות, הוא אומר, הקדוש, אתה רק בחינה, תיקנת 5% מה שאתה צריך להגיע אליו. תיקנת רק צד של המעשה, רק כמו את הדומם של קדושה. אבל איפה כל צד השכלול? איפה כל צד שאתה צריך להגיע לדבקות בהשם? כדי להגיע לדבקות בהשם באמת, כדי לפעול את האמת, באמת אומר בעל הסולם, אתה חייב לפעול לשמה. אתה חייב לפעול בעל מנת להשפיע. גם אם עשית מעשה של חסד, גם פעלת באמונה, גם קיבלת על עצמך את האיסורים באהבה, אבל אתה עושה את זה לא בעל מנת להשפיע, אתה עושה את זה מתוך איזשהו רצון לקבל תמורה אישית, לקבל פרס, אתה מתרחק מהשם. למה? כי השם כל כולו רוצה להטיב, כל כולו הטבה והשפעה, ואין לו שום רצון לקבל לעצמו, אין לו שום כוונה של איזושהי תמורה אישית, אין לו שום חיסרון. כך אם אתה רוצה להידמות לו ולהידבק בו, אתה חייב להידמות לו. מה זה להידמות לו? כמו שהוא רחום, כמו שהוא חנון. כך אתה גם צריך לפעול להיות רחום וחנון, ולרצות. אז אומר בעל הסולם ש... ההבדל בין קדושה לתומה, זה ההבדל בין באמנת לקבל, צורה שבאמנת לקבל, צורה שבאמנת להשפיע. וזה מאוד מאוד לא ברור להרבה אנשים, ואנשים ששומרים תורה ומצוות. מה זאת אומרת? אני לומד תורה כל היום, 14 שעות ביום. מה זאת אומרת? אני מפלל 3 תפילות ביום, עוזר לאשתי, עושה מעשים של חסד, עשיתי גמח של כיסאות, של הלוואות לאנשים נזקקים. מה, אתה רוצה להגיד לי שזה תומה? אומר בעל הסולם, כן. יכול להיות שזה לא, זה לא תומה כמו עבירה, זה לא דבר שהוא אסור, אבל עדיין, אם אתה תמשיך לפעול ככה, אבל לא תשתכלל משם, אתה עלול אפילו להתרחק עוד יותר מהשם. כי כל העוסק בתורה שלא לשמה, נעשה לו סמה דמותה. ואתה לא תבין פתאום למה אתה מתרחק מהשם, ולמה אתה לא מגיע לדרגות רוחניות גבוהות ולקשר עם השם, ובאמת אהבה פנימית עמוקה לזולת, ואתה תשאר בתוך האנוכיות שלך, כי מבחינה מעשית, מבחינה חיצונית, אתה עושה הכל בסדר. אבל מבחינה פנימית, אין שום שינוי, אין שום שיפור, אין שום איזשהו תזוזה, איזשהו תנועה, באמת להגיע למצב שאתה בהשוואת צורה, שאתה באהבה, שאתה בקשר, ואכפת לך, ואתה רוצה את התוצאה, אתה רוצה באמת לעשות נחת רוח להשם, ולא רוצה את זה בשביל לקבל פרס. ולכן, אומר לו רבי זרע לרבי ירמיה, נחזור לי לגמרא, במסכת שבת, אומר רבי זרע לרבי ירמיה, אומר לו דבר מאוד מאוד יפה, אומר לו, מסיר אוזנו משמוע תורה, גם תפילתו תועבה. לא מדבר עכשיו על המעשה הזה, עכשיו על המעשה הגשמי של ללמוד תורה. הוא מדבר אותו על הרעיון. תבין, שאתה עכשיו הולך ללמוד תורה, שאתה הולך להתפלל, אתה חייב להבין שאם אתה חושב שהתפילה זה מנותק מהתורה, מנותק מדרך השם, מנותק מהתורה שאומרת, נותן לתורה דרך איך להגיע לדבקות בהשם, שמלמד אותנו מפנימיות התורה, שמלמד אותנו איך לכוון את הנפש למקום הנכון, אם אתה הולך עכשיו להתפלל כדי להתרגש, או כדי לבקש על עצמך, או כדי לבקש רצונות, בשביל רצונות גשמיים, או לבקש על משהו חיצוני, אם זה לא מגיע מתוך שכל של תורה, מתוך אמונה, מתוך כוונה פנימית להגיע לדבקות בהשם, לכוון את הלב שלך. איזו עבודה שבלב זו תפילה. מה זה עבודה שבלב? לכוון את הלב למקום הנכון. תפילה זה לא רק איזושהי התרגשות. איזושהי השתפכות פנימית. להצליח את ההתרגשות, אבל כדי לכוון אותה למקום אמיתי ונכון, אומר לו, אם אתה לא תבין את זה, גם התפילה שלך היא תועבה. תועה אתה בא. אתה תועה בה. היא תוביל אותך בסוף לאיזושהי רק רצונות, איזושהי השתוקרות ואיזשהו חשק, איזושהי תאווה פנימית שאתה רוצה רק למלא צורכך.
ולא באמת לרצות את טובת הכלל, לא באמת לרצות אהבה, לא באמת לרצות איזשהו שינוי פנימי אמיתי, להיות משפיע כל כולך לזולת ולהשם יתברך. לכן אומר לו רבי זרע, ככה מביא הרב קוק בעין היה, אומר לו רבי זרע לרבי ירמיה, וזה איזשהו אמירה פנימית שאנחנו צריכים להגיד לתוכנו, גם כשאני עושה את המעשה, אני בא עכשיו להתפלל, עושה איזשהו מעשה של, שהוא באמת מעשה של קדושה, הוא מצווה מהתורה, תעצור, תבין שאם אתה לא עושה את זה מתוך תורה, אם אתה לא יוצא מתוך תורה, אתה צריך לצאת מתוך תורה, מתוך עירה פנימית, מתוך עירת שמיים פנימית, מתוך הוראת דרך כזאת שאומרת לך תמיד, אני יוצא, יש לי אמונה, אני מאמין בהשם, וכל מה שאני פועל צריך להיות לשם שמיים, ואני רוצה לעשות את רצון השם בלי לקבל תמורה אישית. אם אתה הולך לתפילה בלי אותו כוונה פנימית, בלי אותו התבוננות פנימית, כל התפילה הזאת אחר כך היא תואבה. היא תואבה, אתה תואב בה. היא תוביל אותך אחר כך לסם המוות. היא תוביל אותך אחר כך רק לרצות להתפלל על עצמך, ולהתנתק לגמרי מהחברים שלך, להתנתק לגמרי מכלל ישראל, להתנתק לגמרי מהשם יתברך, כי השם יתברך, כל כוונתו היא רק בנת להשפיע. ואם אתה לא תפעל מתוך יראת שמיים, אתה תיפרד מהכלל. אז על דרך זה, מביא בעל הסולם, על אותו רעיון, מביא בעל הסולם לענייננו. אומר, גדולה הכנסת אורחים מהקבלת פני שכינה. בוודאי שהכנסת אורחים מצד עצמה היא רק איזשהו אמצעי כדי להגיע להקבלת פני שכינה. אבל רק אם אתה מגיע מהקבלת פני שכינה, מתוך רצון פנימי להתקשר להשם, ואתה לא מכניס אורחים כדי שיהיה לך יותר נחמד, כדי שיהיה כיף, או כדי לקבל כבוד, או כשיגידו בוא נא איזה סלטים הכנת, ואיזה תבשילים, ואיזה קוסקוס, חבל על הזמן. או גם פעם הבאה הם יכניסו אותך לביתם, ולעשות חפלה עם כל החברים. זה לא הכנסת אורחים. הכנסת אורחים חייבת לצאת מתוך הקבלת פני שכינה. מתוך מקום פנימי, מתוך איזושהי בינה יציבה, מתוך איזושהי התבוננות פנימית, שאתה רוצה להגיע לקשר עם השם, מתוך זה אתה רוצה לעשות מצוות בעולם לחברו. מתוך זה אתה רוצה להשפיע. אתה עוזר לחבר, כי הוא הבן של השם, ואתה רוצה לעשות את רצון השם, ואתה רוצה להתקרב להשם. ובאמת אכפת לך, אתה רוצה לעשות איזשהו שינוי פנימי עמוק, לאהוב אותו. לא רק כדי לסמן וי, לא כדי לקבל שכר בעולם הבא, לא כדי שגם פעם בא הוא יעזור לך. וזה נקודה מאוד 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 חשובה וקריטית. ואותם קליפות פנימיות שנקראות עמון ומואב לא נותנות לאדם להבין את זה, ובטח שלא לפעול את זה. עמון ומואב שנולדו מילות, שלות זה מי שאומר עזר הקדוש משכון כללה לייט, בארמית זה עניין של כללה. אותם קליפות שנקראות מואב, שנקרא מואב על שם שהוא בא הבת שלו, הבכורה אמרה שהוא בא מהאבא, וככה הצעירה בפומבי בגאווה גדולה, מאב, שאב זה נקרא כמו שורש, כמו איזשהו התחלה, כמו איזשהו ראש, שזה מציין את העניין של הגאווה, והצירה כלפי, ממש בשמו שכולם פרסמה, כן, זה מאב, זה הבן שהגיע מאב בגאווה גדולה שיש לאדם, והמון, כן, שהוא בן עמי, שהעם זה נקרא בשונה מגוי, גוי גדול זה הרצון, והעם אומר הרב זה מלשון נפש, כן, עם זה דווקא עניין שמציין הרגשה. עם ישראל נקרא עם ישראל שכבר הגיע לצד של הרגשה, כבר לא נקרא, במעמד הר סיני כבר לא נקרא גוי גדול, אלא כבר נקרא עם, שעם זה מלשון נפש, שיש פה כבר איזשהו צד של הרגשה. אז כמו שיש חידה וחידון, שחידון זה הרבה חידות, כמו שיש שאלה ושאלון, שיש הרבה שאלות, אז כך אם יש עם, אז זה נקרא, אם אתה רוצה לרבות את זה, זה נקרא המון, שזה מציין דווקא את רצון מאוד מאוד גדול להרגשה, ריבוי של הרגשה. ודווקא הבת הצעירה אמרה, כן, יש פה איזושהי הבנה, איזשהו בן שנולד מילות, מאותה קליפה, מאותו כללה, שדווקא מציינת את ההמון, וזה קם כל אחד ואחד מאיתנו. הרצון הזה להרגשה, להרגיש, אני לא פועל כי אם לא טוב לי מזה, אם לא יוצא לי מזה משהו, אם לא נהנה מזה, זה נקרא הצד של המון, שדווקא מואב הוא כנגד הנר מה שדיברנו. זאת אותה גאווה, אותו רצון, שהוא הפוך מאמונה, לפעול רק מתוך הבנה, רק מתוך איזשהו ידיעה, ולא מתוך אמונה. והמון הוא כנגד אשכול, שזה דווקא מציין את הבחינה של הליבה, של הגוף, שהוא רוצה לפעול מתוך הרגשה טובה, מתוך רק אם יוצא לי מזה משהו. אז כשהכוחות האלה מתעוררים באדם, האדם יכול לפעול הרבה מעשים, יכול לרצות להכניס אורחים, יכול לעשות הרבה מעשים של השפעה ונתינה לזולת, אבל אם זה לא מגיע מהקבלת פני שכינה,
מתוך איזשהו מקום של התבוננות פנימית, של קשר להשם, של התבודדות, שאדם עוזב, מתנתק מהכל, מתנתק מכל הדברים החיצוניים, ובאמת מכוון את נפשו להתקשר להשם, ויודע שלשם אני שואף, לשם התכלית, למרות שמצוות בן אדם לחברו אומר בעל הסולם, יותר חשובות ויותר מסוגלות להביא את האדם לתיקון, ללשמה, לפעול, לרצות משהו, לרצות את התוצאה מחוץ לעצמו, יותר מסוגלות להתאמן דרכם, למרות זאת, אם זה לא מגיע מתוך קשר להשם, מתוך איזושהי התבוננות פנימית ורצון, שמגיע מהתבוננות והתבודדות, להתקשר להשם, אם זה לא מגיע מהמקום הזה, זה מהר מאוד יכול להוביל לדברים חיצוניים, וכמו שאומר בעל הסולם במאמר מצווה אחת, ודאי שלא עשה כלום. מצוות באדם לחברו, ופה צריך להיזהר מאוד מאוד, מצד אחד הן ממש מאוד מאוד מסוגלות, ואפשר דקם להתאמן ולהיות מפוכחים, ויש לנו מאוד מאוד ברור, אנחנו אוהבים את החברים שלנו, אני אוהב את אשתי או לא אוהב אותה. אדם יכול לראות בבירור, זה מראה מאוד מאוד חזקה, אכפת לי מהילדים שלי, אכפת לי מאשתי, אכפת לי מהחברים שלי או לא אכפת לי מהם. זה מראה מאוד מאוד חזקה להתאמן דרכה. מצד שני, אם זה לא נעשה מתוך, אם זה לא מגיע מהקבלת פני שכינה, אם הכנסת תוכן לא מגיע מהקבלת פני שכינה, זה יכול להוביל רק להישאר במקום החיצוני, רק לעשות את המעשים מבחוץ, ואומר בעל הסולם, ודאי שלא עשה כלום, ופה צריך להיזהר. אז אם אנחנו נסכם, מה דיברנו היום? פרשת וירא, שתי נקודות מרכזיות, אברהם אבינו, צד החסד שבתוכנו, צד האמונה שבתוכנו, ההתפשטות, ההתמזגות, כל כולו רק רוצה להטיב ולהשפיע לזולת, להכניס אורחים, להתחבר להשם, הוא בא ועושה ברית, לוקח לעצמו איזושהי מחויבות של עבודת השם, מתעוררים בו אותם קליפות, אותה גאווה, שיש לזה הרבה השלכות של מתעורר בו הכעס, ואותם קליפות שמגיעות, מידות רעות שמגיעות מהגאווה, שזה כנגד הנר, מתעורר בו אותו אשכול, אותו שיקול פנימי של האם לעשות את זה או לא לעשות את זה, תלוי אם אני אקבל מזה תענוג או לא אקבל מזה תענוג, שהם בעצם גם כנגד בהמשך מואב, שהוא כנגד הנר, והמון כנגד אשכול, ואברהם אבינו עומד בניסיון הזה, שהוא אחד מהעשרה ניסיונות, שומר על הברית ועושה את רצון השם ומקשיב לממרה. הולך בירת הרוממות ועושה את הברית עם השם, וברוך השם נותן לכולנו את הכוח הזה לעמוד בניסיון ולשמור על הברית, לפעול מתוך מחויבות וללכת למעלה מהדת, גם כשמעתת מודע עולים קולות שרוצים להסיט אותנו מהברית עם השם. ודיברנו על זה שגם כשפועלים מתוך ברית עם השם, אנחנו חייבים לפעול בהשפעה, לפעול כמו אברהם אבינו, אבל מהקבלת פני שכינה. לפעול בהכנסת אורחים, להקפיד על מצוות באדם לחברו, לרצות אהבת חברים, לרצות שיהיה קשר זוגי, אמיתי ועמוק, אבל כדי להתקשר עם השם. אם זה לא במסגרת של התבטלות לרב, וזה לא במסגרת של קשר עם השם, של אמונה בהשם, בסופו של דבר אומר בעל הסולם, ודאי שלא עשה כלום. זה יוביל אותנו להתנתקות מהשם, להתנתקות מבורא עולם, וזה רק יהפוך אותנו להיות קיבוצניקים או קומוניסטים ברוסיה שרק רוצים לפעול בהשפעה בלי רוחניות אמיתית נצחית. ולכן אנחנו צריכים להקפיד על הדבר הזה, לשמור על הברית, ללכת למעלה מהדת, לפעול בהשפעה ובאהבת הזולת, אבל מתוך הקבלת פני שכינה. בעזרת השם שנזכה, ובאמת השם ניתן לנו את הכוח לעמוד בניסיונות האלה שקוראים לכל אחד ואחד מאיתנו ביום יום, בעבודה, בבית המדרש, בלימוד התורה, הניסיונות האלה קוראים לנו גם ביותר קטן, אנחנו צריכים להקפיד על זה, ואפילו אדם יקח לעצמו איזשהו תרגיל לשבוע הקרוב, כל פעם שהוא עושה איזשהו מעשה של השפעה, של נתינה, לא מדבר על עבירות, מעשה של חסד, יעשה את זה, יגיד לעצמו עצור, מה אני רוצה להשיג מאותו מעשה? מה אני רוצה להרוויח מאותו מעשה? אני עושה את זה מטעם שזה רצון השם? אני עושה את זה מטעם שאני רוצה להידמות להשם? שאני רוצה להתחבר אליו? ואני רוצה באמת את טובת, לעזור לבן שלו? לעזור, אני רוצה להגיע לאיזשהו קשר פנימי שיעשה נחת רוח להשם? או שאני עושה את זה רק מטעם איזשהו הרגל או איזשהו רחמנות פנימית אנושית? אז שיהיה שבת שלום לכולם. תודה רבה.